מגיע ללברון ג'יימס, אבל גם הוא. שמע, זה גם הפיזיולוגיה, כן? אנחנו מדברים על לברון ורונלדו ושחקנים שבגיל 36 נראים כמו ש... כמו שחקנים בני 26. אז מדהים. כמו שאומרים... רונלדו. כשאומרים לי לא ישרם, אולי תחשבו על רוסיות בוחות, או על נערות קטנות, או לא הולכות עם משה חוגג. אבל כשאני אומרים לינו ישרם, אני חושב, רונלדו. איי, ועכשיו אנו מצטרפים בדקה 44. מצטרפים בדקה 44. ענק. זה הסיסריאלוף עושה אותו. הסיסריאלוף גאון. דפוק בשכל. כאילו אני אומר עצמי, טוב, אנחנו נגיע לזה, אבל כאילו ה... טוב, אנחנו נגיע לזה. טוב, אז אנחנו נסכם את זה שללינוי אשרם יהיה המון בהצלחה והרוסים צריכים ללכת לזבל. בואו נדבר על פיגוע סכינאי. 4 הרוגים.